הימים בקייב באותו זמן היה הכל כרגיל. ב-24 לחודש הלכנו לישון. אשתי התעוררה ב-5 בבוקר, באה, מהירה אותי בלחץ, אומרת לי, תשמע, היה בובום חבל על הזמן, כאילו כמעט אף לא נוכל לענות בבית. התעוררנו לתוך מלחמה. האנשים האלה מעולם לא דמיינו שיהפכו לגיבורים, אבל הם נקלעו למציאות שבה היו מוכרחים לעשות מעשה, והנס קרה להם. אלו הם זוהר ואירנה שום אחר, ואלו דוד קריספיל וויקי תפארת מאיחוד הצלה, וזה הסיפור שלהם. חיים שלי. וואי, כמה זמן. מה קורה אחרי השם? מה העניינים? על הרוב קשה, רחי. ראינו אותך לפני כמה חודשים. אוהב, נסיבות שקיפו. בבטן. והנה, ברוך השם, הקטנה נולדה, בריאה, שלמה. אליסה. אליסה מארץ הפלאות. אני, כשיצאתי למשלחת, לא דמיינו שבכלל נתעסק בנושא הזה של טיסות חילות. התחילה המלחמה, אמרנו, תקשיבו, יש פה המון המון פליטים, פשוט תבואו לעזור לנו. עמדו שם אלפים, זקנים, נשים, תינוקות. ואת הילדים קטנים, בני 3 ו-4, סוחבים תיקים, כי לאמא אין כוח, ומספרים לנו שהם אחרי 10 שעות שהם עומדים בשלג, בתור לגבול, והם מגיעים והם פשוט מתפרקים לנו לידיים איך שהם עוברים את הגבול, הם ממש אמרו את טיפת הכוח האחרונה שלהם, ואנחנו שמה 3 ימים אחרי שהתחילה המלחמה, ואנחנו לבד. Второй мировой войны. Я привыкла видеть на территории своей танки. Никогда у меня не вызывало никаких это эмоций, вот что это может повториться. А тут я это вижу вживую. Страшно, да, и знаю, чем это может грозить. 19 часов נסענו בנסיעה, כן. נסיעה מאוד מאוד קשה. הם לא ממש רצו לעשות את העצירות, כי הם פחדו שחס וחלילה יפציצו. לאירנה היה מאוד קשה. 19 שעות לאישה בהיריון עם בטן לנסוע, באוטובוס שאין שם מקום לרגליים, אתה לא יכול לשכב, לא כלום. בעצם אנחנו יוצאים אל הלא נודע. מה מחכה לנו? מי מחכה לנו? ואז אנחנו נוחתים ברומניה, ומחכה לנו מיניבוס. ואנחנו קרוב ל-12 שעות על מיניבוס למולדובה. ואז אתה פוגש את הזוועות. שואה לכל דבר. אלפים של אנשים במעברי גבול, בקור, גשם, שלג, תינוקות, ילדים, בורים עם השמיכות הטרמיות, עוטפים אותם כי אין, הם לא יכולים להוציא אפילו בגדים כדי להחליף, קר. קודם כל אנחנו עוברים את גבול של אוקראינה למולדובה, כבר איך שאומרים, הלחץ קצת יורד. זהו, אנחנו כבר לא באוקראינה. איך שאנחנו יורדים, החבר'ה, הצדיקים האלה באים אלינו בריצה, ישר תופסים לנו את התיקים, מכניסים אותנו לחדר אוכל ענק, אוכל חם, שתייה, ישר נתנו לנו אוהל, סמיכות דאגו לנו לתנורים. איך שפגשו אותנו החבר'ה, אשתי אומרת לי שחיים שלי, לא יודע, אני לא מרגישה תזוזות בבטן כאילו. ויקי אמרה לי, אנחנו נעשה לה אולטרסאונד דרך בית חולים, שיבה תל השומר. איך יכול להיות דבר כזה כאילו? איפה אנחנו? איך, יראו את העובה? אמרתי, תהיה רגוע, תהיה סבלני. אמרתי לעצמי, יאללה, בוא ננסה. אני דולה, אני מלווה לידות. אני אזהה דופק אם יש. ואז התחלנו לעשות את האולטרסאונד. וואי, זה היה ממש ברור עכשיו. וראינו את הלב פועם, ואני זוכרת שאמרתי לך, תראה, הנה עמוד שדרה. הנה עמוד שדרה, והיא מסבירה לי, הנה זה ככה, זה הרגליים. ואת הידיים והרגליים. תשמע, אני הייתי הבן אדם הכי מאושר בחיים. זה סוג של סגירת מעגל, ואתה מבין שבאמת היית איזושהי קרן אור בתוך החושך הזה. זו השמיכה שהגענו, היה לנו מאוד מאוד קר. אחד מהחבר'ה הכתומים הגיע אליי, אומר לי, זוהר, מה קרה? אמרתי לו, אחי, אני מחפש שמיכה. הוא אומר לי, בוא, נתן לי שמיכה. ווואלה, הלכתי, הבאתי אותה לאשתי, אשתי הייתה עטופה בה, כל היומיים וחצי שהיינו באוהל שם, והיא אצלנו בבית, אנחנו לא מוותרים עליה. הקטנה לפעמים שוכבת איתה פה בסלון. זו שמיכה ששווה לנו יותר ממיליון דולר. אנחנו מרגישים שקרה לנו נס. אנחנו, ברוך השם, בריאים ושלמים, אני ואשתי.
נולדה ילדה שלנו, בריאה, שלמה. היו המון ניסים במולדובה, המון. פגשנו אותם בלי סוף. וכל סיפור כזה זה נס.